בעיה מספר 3. בעיה מספר 3, בעיה איפה דווקא? השאלה, איזה רדיוס אמור להיות לכדור? איזה רדיוס אמור להיות לכדור? שהקיבול שלו פרט 1, C1 פרט. אני אמרתי כמה פעמים, יש דברים, או אני יודע או אני לא יודע. זאת אומרת, אני צריך לזכור שקיבול של הכדור זה יחס של רדיוס הכדור לקבוע חשמלי, R חלקי K. זה נוסחה מאוד יפה שעוד פעם אומרת לנו שהקיבול תלוי רק מעמידות של משהו, במקרה שלנו זה כדור. מה המידות שלו? רדיוס. Okay, זאת אומרת, קיבול זה גודל גיאומטרי. יפה. אז מה נובע מכאן? שער שווה פשוט C כפול K. מה זה K? 9, 10, 9. אוי, עוד פעם שכחתי מה היחידות. אבל אני זוכר, חוק קולון, K, Q1, Q2, חלקי 4 שנייה. זאת אומרת, K זה F4 שנייה, ניוטון כפול מטר מרובע, QQ זה Q בשנייה, אז יוצא קולון בשנייה. בסדר. אז מה בעצם אנחנו מקבלים? 1 פרד כפול 9, 10, 9, ניוטון מטר בשנייה, קולון בשנייה, ואנחנו מקבלים 9, 10, 9 מטר. או! אני יודע שרדיוס מודדים במטרים, אבל עכשיו אני רוצה להכיח שפרד, סגריים מרובעים, פרד, ניוטון, מטר בשנייה, חלקי קולון בשנייה, זה ממש יוצא מטר. פרד. פרד. זה קיבול. מה זה קיבול? קיובי. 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 סי. קיובי. זאת אומרת, במקום פרד, מה אני יכול לרשום? קיו. קולון חלקי וולט. מה נשאר? ניוטון מטר בשנייה, קולון בשנייה. או, מצמצמים, טוב יותר, ממשיך. ניוטון כפול מטר בשנייה. ניוטון כפול מטר, כפול מטר. ну, כתבתי במקום מטר בשנייה, פעמיים מטר מטר. פועצי וולט. קולון. מה זה ניוטון כפול מטר? ניוטון כפול מטר זה ג'אול. ג'אול מטר וולט קולון. נכון? אבל מה זה ג'אול לקולון? ג'אול לקולון. מה מודדים בג'אולים? עבודה. זה מטען, או, עבודה, להעברת המטען, זה בעצם אנחנו מדברים על הפרש פוטנציאלים, או פוטנציאל, זאת אומרת, ג'אול לקולון, ג'אול לקולון, ג'אול לקולון זה וולט. הנה, ג'אול לקולון זה וולט, ג'אול לקולון וולט, וולט, מטר וולט, וולטים הביתה, מה נשאר? מטר. איזה יופי. ועכשיו עוד שאלה. בואו דווקא אני רוצה לשאול. אבל מה היחס בין רדיוס של הכדור שאנחנו מצאנו עם רדיוס של כדור הארץ? רדיוס של כדור הארץ 6400 קילומטר. בערך. זה לא מספר מדויק. נו, 6 מיליון 400,000 מטר. או 6.4 כפול 10 בחזקת 6.
מטר. אז מהו יחס של הכדור שלנו לרדיוס של כדור הארץ? 9.10 מטר חלקי 6.410 בחזקת 6 מטר. עכשיו אנחנו לוקחים מחשבון 9 אקספוננט 9 חלקי 6.4 אקספוננט 6 ומקבלים בערך 1400. הנה כדור שקיבול שלו פרט אחד פי 1400 יותר גדול מרדיוס של כדור הארץ. איזה מסקנה יפה, אה? שפרט זה מספר ענק, ענק, פשוט ענק. נו זהו, קיווי. זהו, תודה רבה. כל טוב, להתראות.